אנחנו להקת ספייבורג, אנחנו בעצם מחברים קטעים מתקופות וסגנונות שונים ומחברים את זה לקטע חדש. ובעיניי זה כל החן. לקחת סגנונות שונים לגמרי ולשלב אותם למשהו חדש. זה מאפשר לנו בעצם לפרוץ כל הגבולות ולעשות מה שאנחנו רק יכולים לדמיין. לקחת את המנגינות הכי אהובות עלינו ולחבר את זה לקטעים חדשים. מה שאני אוהב אצל באך, שהוא לא חשב על עצמו כמלחין גדול. הוא לקח את עצמו כפועל מוזיקה. הוא היה צריך להכין יצירה כל שבוע. ואנשים היו מגיעים מרחוק בשביל לשמוע את המוזיקה שלו. בעצם במקור אנחנו מוזיקאים קלאסיים, כולנו עובדים בתזמורות על הכלים קלאסיים, אבל בכל רגע פנוי אנחנו מוציאים את הכלים חשמליים, מחברים אותם לאפקטים של גיטרות ויוצאים לדרך. ילדים, וגם אנחנו, גם מבוגרים, בוא נפתח את האוזניים, בוא נפתח את העיניים ובוא נפתח את הלב, ונקבל את השונה ואת המוזיקות שונות, אולי יעשו לנו טוב. בוא נקשיב למוזיקה קלאסית, בוא נקשיב לרוק, בוא נקשיב למזרחי, ובסוף הכל זה מוזיקה.